ולכן נוצר כאן שינוי גדול. והעולם הערבי, קודם כל מן הטעם הזה, אבל גם מן הטעם הזה. העולם הערבי זקוק לטכנולוגיה, הוא זקוק לחדשנות, הוא זקוק לזה במים, הוא זקוק לזה בחקלאות, הוא זקוק לזה ברפואה, הוא זקוק לזה ב-IT, הוא זקוק לזה בכל דבר. ולכן הולך ונוצר גם קשר בין חברות ישראליות, לפעמים דרך ספקי משנה, לפעמים לא, בין ישראל לעולם הערבי. כלומר, מה שקורה כרגע, שאנחנו בתהליך של נורמליזציה עם העולם הערבי, בלי שיש לנו לצערי התקדמות בתהליך המדיני עם הפלסטינים. הייתכן? כן, הייתכן, בבקשה. זה באבו דאבי, וזה בקטר, וכדומה, אלה דברים שהם נעשים באופן גלוי, ואני מצופה שאתם תשמעו על, חלק מכם אפילו יעזור, בביקורים נוספים, בהפגנות כאלה שהן מבצעות את זה. אני חושב שהציפייה הייתה תמיד, שהתקדמות או פריצת דרך עם הפלסטינים תפתח לנו את העולם הערבי. זה ודאי נכון, אם זה היה קורה. זה נראה היה כאילו זה עומד לקרות בתחילת הסכמי אוסלו, ומה שקרה שהסרבנות הערבית, יחד עם הטרור האינטיפאדה, שגבה מאיתנו לפחות 1,000 איש, יותר קרוב כנראה ל-2,000, ברגע שזה קרה, התקווה הזאת נגוזה, אבל היום אנחנו הולכים לשם, בלי שיהיה תהליך, וזה הרבה יותר חזק, כי זה לא תלוי בגחמות של הפלסטינים. אבל המדינות מחפשות את הקשר עם החזק. וטיפוח העוצמות נותן לנו את הכוח הדיפלומטי. זה נותן לנו כוח גדול מאוד. והשאלה אם הדבר הזה יכול לעבוד הפוך, הרבה יותר סביר שזה יעבוד הפוך, שהקשרים עם העולם הערבי יביאו, הנורמליזציה עם העולם הערבי ייצרו אולי את התנאים להתפתחות הקשרים עם הפלסטינים